קצת מפלוטה, קיקים פיפוטה. סליחה? אתה שימי? שימי מגבר, אלוף העולם בהתקנת מגברים בעם. בוא תראה. פה היה מגבר, פה היה מגבר, פה היה מגבר, וגם פה היה מגבר. מחרתי את כולם. אה, לא, אני רק רציתי לשאול איפה מכונת קפה פה. אתה לא רוצה מגבר? לא, תודה. זוכרים שדיברתי על מגברים? אז ככה זה עובד. כל מי שמגיע לדור תקשורת להתקין מערכת סאונד, רדיו דיסק, קומפוננט וסאב, המגבר עליי מתנה. אז בואו לאבי מדור תקשורת ותגידו לו שאלון דלוקו שלח אותך.